ועכשיו, אתם יודעים, אחרי השאלה הקריטית, ולדעתנו כן, גם דפני וגם אני חושבים יותר סולידריות, יותר ביחד, אנחנו נעבור לשאלה, האם צריך להוציא את ארגון להבה מחוץ לחוק? במחקר שערכו בארגון מחזקים, קיבל רוח גבית גם מכמה חברי קואליציה, ביניהם רם בן ברק. אז למה צריך להוציא את הארגון הזה מחוץ לחוק? ערב טוב ליושב ראש ועדת חוץ וביטחון, חבר הכנסת רם בן ברק מיש עתיד, וכמובן נצטרף אליו עוד רגע, רן כהן, מנכ"ל הבלוק הדמוקרטי, ערב טוב רן. יש לי שאלה, בוא נתחיל איתך ברשותך. למה צריך להוציא את ארגון להבה מחוץ לחוק? צריך להוציא את ארגון להבה מחוץ לחוק, כי זה ארגון גזעני על גבול הפשיסטי, ומילא אם רק זה, עוד היינו יכולים לסבול את זה. אבל לאחרונה הסתבר שהם ממש היו מעורבים בארגון לינצ'ים, הכינו בקבוקי תבערה, על פי תחקיר של ערוץ 13, צריך עוד לבדוק את זה באמת, אבל קבוצות וואטסאפ שבו הם מעודדים אנשים ללכת בזמן מסוים, למקום מסוים, בתוך מטרה להרוג ערבים, ולכן ארגון כזה הוא צריך להיות מחוץ לחוק. אתה יודע, אני אשאל את השאלה, יכול להיות שצריך לתפוס את האנשים שעשו את הדברים העברייניים האלו, ולהכניס אותם לבית סוהר, ולתת לארגון להתקיים, למרות שאנחנו לא אוהבים את הדעות שלו, כי בדמוקרטיה צריך לתת לכולם להתקיים, או שהארגון הזה לקח את זה יותר מדי רחוק? לא, הארגון הזה הוא ארגון, כל הדרכים שהוא פועל בלהחזיר נערות מתוך התבוללות, מהגברים המוסלמים, גם הדרכים שהוא עושה את זה לא כל כך מקובלות עליי, לא שאני מעודד חס וחלילה התבוללות, אני מקווה שלא יהיה התבוללות, ואני חושב שצריך לעשות הסברה, למה חשוב שלא תהיה התבוללות, אבל בסופו של דבר, העניין הזה של בחורה או בחור שרוצים להתחתן עם איש כזה או אחר, זה עניינו שלו, אבל אני לא מדבר על זה, הם עברו לפסים אלימים מאוד. כארגון, לא כמישהו בארגון, כארגון הם מעודדים אלימות, הם מעודדים פרובוקציות, הם מעודדים שנאה בין האנשים, ובסופו של דבר גם מצאנו שהם ממש פיזית פועלים, לכאורה, אני רוצה להיות זהיר, אבל לכאורה הם פועלים גם למימוש הדברים, ההוצאה שלהם מהמילים אל הפועל, ולכן הארגון הזה אין מקומו בחברה דמוקרטית ונאורה, כמו מדינת ישראל, צריך לתת להם מחוץ לחוק. אגב, כשאתה מסתכל עליהם, הם כולם הולכים עם חולצות של כאן הצודק, כאן החי, אני מזכיר לך ש... כן, כאן לחיים, מזכיר לך שהארגון הזה הוצא מחוץ לחוק, ולכן אני חושב שאין מקום לארגון הזה בחברה נאורה כמו שלנו. אוקיי, אני רגע ברשותך רוצה להראות לכם קטע, כתב התאגיד סולימן מסועדה, פוגש פעילה בהפגנה של להבה, בואו נראה את זה. את שומעת את הקריאות האלה ברקע שישרף לכם הכפר, מוות לערבים, זה מייצג אותו? אולי לא בדרך ובצורה הזאת, אבל אני... איזו דרך אז? אני מדברת יפה. אני לא אומרת שישרף לכם הכפר, אני אומרת שאתם תעזבו את הכפר ואז נגור בו. זה בדיוק כמו שאנחנו עושים בעיר העתיקה, אגב. אני חושב, רן, לא רם, רן, שקראו לה הגזענית הנחמדה בכמה מקומות. תן קצת רקע על כל התפיסה הזאת של אנשים כלפי ערבים, מיעוטים וכולו וכולו. תראה, היא לא הגזענית הנחמדה היחידה, כן? יש לא מעט אנשים שהם גזענים, אבל עושים את זה בנחמדות. וצריך לומר שאגב, ורם בן ברק מזכיר כהניזם וכאן הצדק וכולי, מאז שהתנועה שכך הוצאה מחוץ לחוק בשנות ה-90, מה שקרה זה שהכהניסטים חיפשו דרך לחזור בחזרה אל תוך השיח הציבורי. וחלק מהכלים זה נחמדות. זאת אומרת, להחזיק בתפיסת עולם מאוד גזענית, קשוחה, לאומנית, באידיאולוגיה שהמוטיבציות שלהם מאוד קשות, אבל להראות החוצה גם פנים שהן נחמדות, אגב, גם כאילו צריך לראות את המה... תן לי דוגמה לאנשים, כי הוא לא רק הגברת הצעירה הזאת, תן לי דוגמה לאנשים, למשל, שאנחנו מגלים אותם היום. תראה, אני אתן לך דוגמה, למשל, לארגון, שהשם שלו הוא חמלה. עכשיו, זה ארגון שיושבים בו, הוא קם על ידי כהניסטים, והם קוראים לעצמם חמלה. חמלה זה קצת כמו ש... זוגלובק יקראו לעצמם אגודת צער בעלי חיים או זה. זה עכשיו, מקימים ארגון שאגב הוא משרת בעצם את להבה במקומות מסוימים בבחורות שהם לכאורה מחלצים מתוך קשרים עם ערבים, ואז חמלה מטפים, גם מקבלים כסף ממשרד הרווחה עבור אבל זה. אבל כל מה שאתה אומר עד עכשיו הוא לא חוקי. מה זה? הוא לא חוקי. עכשיו, לכן, ואני אומר, ב-2016 עבר חוק שהוא חוק המאבק בטרור, והוא שם הגדרות.
ואני סבור, ולא רק אני, זאת אומרת, גם כאן רם בן ברק, גם השר לביטחון פנים עומר בר לב, שארגון להבה עומד בהגדרות החוק הזו, החוק האלה ברמה הזו, שאפשר להכריז עליו כהתארגנות בלתי מותרת או כארגון טרור. האחריות מוטלת למעשה על שר הביטחון, על בני גנץ, הוא צריך להוביל את המהלך הזה צעד אחד קדימה. עכשיו, יש שם, קודם כל, יש שם, אתה אומר, אולי אפשר רק להכניס את האנשים האלה לכלא. אם זו הייתה עבריינות פלילית גרדה, התשובה היא כן, תכניס אותם לכלא, אבל מכיוון שיש שם מוטיבציה שהיא כולה אידיאולוגית, לאומנית, מאוד ברורה, ומכיוון שברור שם שמעבר לזה יש שיטה ויש חזרה ויש התארגנות, וזה לא איזה משהו שהוא ספורדי וקורה פה ושם, אלא יש הסתה מאורגנת לגזענות, לאלימות וכו'. ואגב, גם בנצי גופשטיין, יושב ראש להבה, הוא היום עומד בפני כתבי אישום על הסתה, בין היתר הסתה לטרור. לטעמי, שוב, המשפטנים צריכים לבחון את זה, אבל לטעמי זה עומד בהגדרות החוק, ולכן צריך להוציא אותם מחוץ לחוק. ואכן באמת בחודשים האחרונים, ובעיקר במאי, היה אפשר לראות איך העבודה של להבה מובילה באמת למעשים מאוד קשים. אגב, הם בין היתר קראו לאנשים להגיע לבת ים, לאירוע שהתפתח אחר כך ללינץ', כן. ורם פה הזכיר אירוע באפולה שבו התגלו בקבוקי תבערה, אבל בעצם בקבוצות הטלגרם שהם איזה, מי שארגן את בקבוקי התבערה, אחד מהאנשים הזדהה בשם, אמר, אנחנו פעילי להבה וכו'. יש מספיק חומרים בשביל לבחון את זה ברצינות. חבר הכנסת בן ברק, אתה גם יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, צריך להגיד את זה, זה גם תפקיד מאוד חשוב, ואני אוסיף לזה, יש חברי כנסת בכנסת הנוכחית, שאנחנו רואים מטעם מאוד גבוה בין הדעות שלהם, או אפילו חלק מהחברים שלהם, לבין ארגון להבה. עכשיו אני גם אוסיף ואומר שבית המשפט העליון בדק את המועמדות של החברי כנסת האלה לכנסת, ואישר אותם. ואני חוזר ואומר, אתה מסתמך בינתיים על תחקיר טלוויזיוני, והשאלה, אם אתה בעצם תפנה מתוקף תפקידך, שירותי הביטחון הכללי, ותבקש מהם לבסס תיק נגד להבה. אני חושב שיש, כמו שאמר רן, יש מספיק חומר בשביל לפחות לבדוק את זה לעומק, ולבסס את התיק הזה, ואם זה יימצא נכון, ואני כמעט משוחרר שזה יימצא נכון, אז צריך לנקוט בהליכים נגדם ולהוציא אותם מחוץ לחוק. אני רוצה להגיד לך שאחד הדברים החמורים ביותר שקרו כאן, ואני לא בא בטענות לבית המשפט, בית המשפט יש לו את הקריטריונים שלו לבדוק אם מותר להתמודד או לא מוכן, לא מותר להתמודד לכנסת, ואני תמיד, אף פעם לא מתווכח עם בית המשפט, אבל ההכנסה של גורמים מסוימים לתוך הכנסת נתנה רוח גבית מאוד מאוד חזקה לארגונים הגזעניים האלה, ואנחנו ראינו את התוצאה של זה, אירועים פרובוקטיביים שנעשו בעיר העתיקה, ושחלקם אולי היו בין היתר הגורם לזה שנכנסנו לסבב כזה או אחר, לא שאני מאשים אותם בירי, מי שירה זה החמאס, אבל אני כן חושב שהם גורמים להצסה מכוונת, וזה בזכות הרוח הגבית של גורמים קיצוניים שנמצאים בכנסת. בכלל אני רוצה להגיד לך, אנחנו כבר שנים מתנהלים, המדינה הזאת היא מתנהלת על ידי קיצוניים, קיצוניים ערבים מצד אחד וקיצוניים יהודים מהצד השני, ואנחנו כחברה מובלים כעלה נידף ברוח בשיח הזה של הקיצוניים, ולא מסוגלים לייצר מדיניות מתונה, נורמלית, כזאת שדואגת לאזרחי ישראל כולם, ועל זה אני מצייר מאוד שהם קובעים את הטון, והגיע הזמן להוציא את הארגונים האלה, גם האלה וגם האלה, מחוץ לחוק, ולתת לאנשים השפויים עם דעות אידיאולוגיות, לגיטימיות, שאפשר לדבר איתם, אבל בלי גזענות ובלי אלימות, לנהל את המדינה. תשאר איתי רגע, אני רוצה רגע לעבור לרן, אני אשאל אותך שאלה אחרונה בנושא הזה, כי אני רוצה לחזור לחבר הכנסת בן ברק, ראה, קודם כל, לתקשורת יש חלק בזה. אנחנו עשינו רהביליטציה ולגיטימציה לקבוצות כאלה ואחרות, אבל אתה יודע מה מלחיצתי מהצד השני? אנחנו מכירים מפעילויות אחרות, ואני אגיד את זה. אני מאוד נלחץ כשמתחילים להגביל בחקיקה דעות מסוימות. ואני, מה הפחד שלי? אתה מתחיל בשוליים, ואז אתה מתכווץ, ואז השוליים מתכווצים. אתה לא רואה תהליך שאתה חושש ממנו? אני איתך, ואני לגמרי חושש מתהליכים כאלה, ואני רוצה, אגב, כאילו רק להזכיר, אמרת שיש חברי כנסת שאכן זה, אבל את בנצי גופשטיין
בית המשפט פסל מלהתמודד לכנסת, נכון. זה אחד. שתיים, גם את בן ארי הוא פסל. נכון. נזכיר. עכשיו, זה נכון שיש סכנה כזו, אבל אחד, אנחנו לא, זאת אומרת, לא עבר חודש, חודשיים. הארגון הזה פועל, עבר פועלים מ-2009, אני חושב שהצטברה פה, היה פה פרק זמן, היה פה סבלנות, לקחו נשימה, הציבור לקח נשימה, המדינה לקחה נשימה. שתיים, צריך לזכור שגם בשם חופש הביטוי והליברליות וכו', אנחנו לא יכולים לקבל כל דבר. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לשמור על הדמוקרטיה, אם אנחנו רוצים לשמור על חופש הביטוי ועל הערכים שחשובים לנו, לפעמים אנחנו צריכים לחתוך את אלה שמשתמשים בערכים האלה, אז אני אגיד, בדמוקרט TV, שמשתמשים בערכים האלה בשביל לקחת מאיתנו את זה. בדמוקרט TV יש החלטה עקרונית, אנחנו לא מראיינים פה את חבר הכנסת איתמר בן גביר. החלטה מעולה, והלוואי ונחזור לראות את הימים שבהם, כמו שכהנא עלה לדבר בדוכן, כל חברי הכנסת מימין ומשמאל קמו ויצאו, אולי זה כנראה לא יקרה זה, כי אנחנו כן, במקום כן. אחר. אני כן רוצה לומר דבר אחד, חלק מזה זה פשוט אסור לנו לחכות לברוך גולדשטיין הבא. יש הסימנים על הקיר, לא צריך לחכות בשביל שזה יקרה. רן כהן, מנכ"ל הבלוק הדמוקרטי, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. ברשותך, חבר הכנסת בן ברק, יש לי עוד שאלה אחת לסוף. אתה נכנס לוועדה אולי החשובה ביותר מוועדות הכנסת, או אחת החשובות בהן בלי להמעיט מערכן של ועדות אחרות. אנחנו אחרי חודש... סליחה, כולן חשובות, אני מסכים איתך, אני מתנצל על האמירה הזאת. אנחנו אחרי חודש כאוטי במדינת ישראל, חודש מאי לא ייזכר לטובה במדינת ישראל, ראינו עד כמה האיזון הוא שביר והכל עדין פה, במיוחד אחרי 12 שנות שלטון, קואליציה מסוימת, והשאלה שלי אליך, איך אתה רואה את התפקיד בשנה הקרובה בוועדת החוץ והביטחון, לאיזה כיוון אנחנו הולכים? קודם כל אני אדבר על החודש הזה שאתה מדבר עליו. אני הייתי שנתיים באופוזיציה, ואני בכל השנתיים האלה לא זוכר אפילו פעם אחת שהצבעתי בהצבעה שהייתה עלולה לפגוע באזרחי ישראל או בביטחון ישראל. אני התנגדתי לאופוזיציה, לא התנגדתי למדינת ישראל. מה שאנחנו רואים בחודש האחרון, בשבועיים האחרונים, בעצם מאז שקמה הממשלה, קודם כל החוסר יכולת שלהם לקבל את את ההכרעה הדמוקרטית, הם קוראים לבנט בוגד, לא לגיטימי, שמות גנאי, אבל מעבר לזה גם ההצבעות להם הן הצבעות שפוגעות באזרחי ישראל, הן לא הצבעות נגד הממשלה, הן הצבעות נגד המדינה, ועל זה אני מצר מאוד, מי שקורא לעצמו מפלגות לאומיות וציוניות, בעצם באופן קבוע, כולל היום בלילה, יצביעו בכל ההצבעות שלהם נגד ההצעות שלנו, רק בגלל שאנחנו העלינו אותם. לא משנה שהם יצביעו באדם רק לפני חודשים ספורים, אבל בסדר, אתה יודע, ככה הם נראו בעבר, ככה הם נראים היום, וצר לי על זה מאוד. עכשיו לשאלתך, תראה, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד רגישה, כמו כל התקופות האמת לפני, ואנחנו בוועדת החוץ והביטחון צריכים לראות שמערכות הביטחון שלנו והחוץ שלנו גם מכינות את עצמם נכון לאתגרים שעומדים, גם מפיקות לקחים מאירועים שהיו, וגם בעיקר מה שאני שם את הדגש, מאתגר אותם בלראות שלא רק אופציה אחת על השולחן, יש יותר מאופציה אחת, וצריך לראות איך מממשים אותה. בעצם התפקיד שלי, מעבר לבקרה, שהיא כמובן כמו כל הכנסת, תקציב, תהליכי קבלת החלטות, אני גם רוצה לראות שהם לא שקועים באיזושהי קונספציה, אלא חושבים רחב, יש פתרונות אחרים מאלה שמונחים על השולחן, ואני רוצה לוודא שאכן דנים בהם. ברשותך, יש לי עוד שאלונת קטנה, אם אתה מרשה לי. המצב בעזה הוא קטסטרופלי. אני יודע שאתה מבקר בעוטף, אני יודע שאתה מבקר בסדרות, אני יודע שאתה מכיר את המצב. והשאלה שלי, אתה יודע, אנחנו כמו, אני לא יודע, 11 שנה, אותו דפוס מחכים לתוצאה אחרת, זה לא קורה. יש משהו שאתה, באותה נשימה שאתה יכול להגיד לי לכיוון עזה? אני קצת נזהר בדבריי, כי אני היום כבר בתפקיד ולא חבר כנסת באופוזיציה. אני רק יכול להגיד לך שאתה כבר איינשטיין אמר, אתה לא יכול לעשות את אותו דבר ולצפות לתוצאה שונה. אני חושב שצריך להסתכל על עזה בצורה אחרת, צריך להסתכל על עזה אחת משתיים, או שאתה צריך להחליט מה היעד שלך. אם היעד שלך, אם אתה מבין
שאתה לא יכול להגיע להסכם עם ארגון טרור, תדאג שהארגון טרור הזה לא יהיה, שיהיה במקומו מישהו אחר, או שתגיע איתו להסכמה, אבל אז אתה תצטרך, לדעתי אי אפשר להגיע איתו להסכמה, אבל אז אתה תצטרך להיות מוחזק בידיו כבן ערובה, ולכן צריכים לחשוב אחרת על עזה, להגיד, להגדיר את היעד, ומאותו רגע כל הפעולות שלנו צריכות. דווקא רציתי לשמוע את זה. להיות לכיוון... יש בעזה אוכלוסייה גדולה, פלסטינית, חיבור אינטרנט שלנו לא הכי טוב. כן, אני שומע את הסוף של דבריך, ואתה קצת מקוטע לי, החיבור לא הכי טוב כנראה בכנסת. יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, חבר הכנסת רם בן ברק, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. אנחנו נמשיך לדבר על הנושאים החשובים האלו. תודה.